כן, מה אתה אומר או שואל? אז פעם קודמת דיברנו על נושא של... מה זה משנה מה הפעם קודמת? מה אתה רוצה לשאול? אם תגיד, יש תופעה ש... מה אכפת לי שזה הפעם קודמת? מה יש תופעה ש... לא, תסתכל, בוא ננתח את זה. בוא ננתח את זה, תראה. אתה מנסה להבין צורת חקירה מסוימת, זה נכון? כן. יפה. מתי זה קרה? לדוגמה, בפעם הקודמת, נכון? אבל להגיד שזה קרה בפעם הקודמת, זה תשובה לשאלה מתי השתמשנו בשיטת החקירה הזאת. אבל אני לא שאלתי אותך, מתי השתמשנו? למה אתה אומר שהשתמשנו? זה לא קרה מעולם. אתה אומר לי, לא, בפעם הקודמת. לא ביקשתי רפרנס לכך שמתי זה קרה. תתאר את התופעה ותשאל עליה את השאלה. מה אכפת לי מתי זה קרה? לא ביקשתי שתוכיח לי. ואז 90% יהיה ברר, ואז אני אגיע ל-10% שזה יהיה התמצות של הדבר. אז תן לנו, תספר סיפורים. אני לא יודע להביא לך קלו אתה עשר חוץ. אין בעיה, נו, תספר את הסיפור. לי חשוב להגיד שפעם קודמת, ואני יודע שזה לא משנה שזה פעם קודמת. זה לא שזה לא משנה, זה משנה מאוד. זה לא משנה על איזה נושא דיברנו. לא, זה משנה מאוד שאתה צריך לדעת שכשאתה אומר מילים, שאתה שואל את השאלה עם הרבה מילים, זה הסיבה שאתה גם לא מבין את התשובה. הסיבה שאתה לא מבין את התשובה זה כי אתה לא מרוכז בשאלה, את השאלה אתה לא שואל נכון. מישהו הולך לסופר, והוא כל פעם שולחים אותו להביא חלב. הוא אף פעם לא מצליח להביא חלב. אז הוא אומר, למה אני לא מצליח להביא חלב? הוא לא תקשיב, כי כשאתה נכנס לסופר, במקום ללכת ישר לחלב להביא אותו, טעם, טעם, משתובב, זה למה את שכחת מה רצית פעם, בכלל חיפשת. אבל אתה רוצה שהוא יופיע בחלב במקום לא לעבור בסופר. אני קודם כל לא רוצה כלום. אני קודם כל לא רוצה. אני צריך קונטקסט להגיע. אין לי בעיה, אני בעדך. אני קודם כל לא רוצה כלום. אני לא רוצה כלום, מה אכפת, אל תשתה חלב. אני מסביר שאם אתה הרבה פעמים נכנס לסופר ואתה יוצא משם ושכחת מה רצית לקנות, אתה אומר, איך שכחתי את זה? אולי אתה לא מרוכז, אולי תלך ישר לאיפה שרצית, במקום ללכת מסביב. זה נכון לכולם, אתה לא... אבל לא משנה, נו תזרום, הלאה. בחוויה שלי, בכל אופן, בכמה חקירות שעשינו לאחרונה, אתה... היה חשוב שזה היה לאחרונה, כן? אם זה הפעם... לא, לא יודע מתי. תראה מה הוא עושה כאן. זה לא משנה, חוזר. נו. אתה ביקשת ממני לפרט, לפרט, ושאלת אותי למה אתה מתכוון במילה הזאת, ולמה אתה מתכוון במילה הזאת, ותפרט, ובוא נגדיר, וחקירה לעומק, ואז בתוך זה למה אתה מתכוון, תתי ותתי ותתי ותתי, להיכנס לרזולוציות יותר ויותר. כמו לדוגמה שלקחנו את הנושא של, שנייה, הנושא של אני רוצה לאהוב את עצמי, נכון. אמרנו מה זה אני, מה זה עצמי, מה זה לאהוב, מה זה פה, מה זה שם, כל מיני כאלה, נכון? זה, אבל זה לא, מילא, לא משנה, זה בסדר, אבל נכנסת גם לדוגמה. להסביר מה זה הגוף שלי שנוגע בכלל. מי זה אני, ואיך זה עצמי, ומי אמר שזה בגללי, ואיך זה בגללי, ולמה זה בגללי, כל מיני שאלות. לפרט עובדות ולא... אבל מה העובדות? זה קרה, זה פירוש, זה נכון? נכון. נו, ו? עד שזו רזולוציה כזאת גבוהה, ואז אתה סיימת במשפט, השיחה נגמר במשפט, אמרת, ובסוף אתה לא מבין למה אתה מתכוון כשאתה אומר, אני רוצה לאהוב את עצמי, וכביכול נפתרה הבעיה. מה אתה רוצה לשאול? רגע, בוא ניתן את העובדה בתקציר למי שלא מכיר את הסיפור. כן. אז הוא מתאר את התופעה הבאה. הוא אומר שלפעמים הוא שואל שאלה, ואני מתחיל לשאול אותו שאלות על השאלה. לא, נגיד הוא שואל, מה אני צריך לעשות כדי לאהוב את עצמי? אז אנחנו מתחילים לנתח, מה זה אני, מה זה עצמי, מי זה זה, מי זה שם, מי זה פה. אז בסוף הסיפור, אחרי שהוא כבר התבלבל לגמרי, אני אומר לו, תקשיב, וזה מה שצריך לקרות בסוף, שבסוף אתה לא תדע כלום. בערך משהו כזה היה בערך. נכון? בערך. זה בונה לך את הבסיס לשאלה. והשאלה שלך היא, האם בעצם, מה אני רוצה לשאול? לא, אז קודם כל כבר קצת מבולבל מהשיחה. שאלה אם זה מה שהתכוונתם, זה לא יודע כלום שאתה רצית להוביל. אז יפה, השאלה מספר אחת. האם בסופו של דבר אנחנו אמורים להגיע למצב שאני מבולבל לכל הראש? נכון. אוקיי, הלאה. האם זאת מפוזת החקירה? אני צריך פשוט לשאול את עצמי למה אני מתכוון, למה אני מתכוון, למה אני מתכוון, עד שאני לא אבין את המושגים. אוקיי. כי זה מה שזה עושה בתכלס, אני לא אבין את המושגים וזה לא פותר לי את הבעיה. זה לא שאחרי זה אני לא רוצה לאהוב את עצמי יותר, אלא אני פשוט לא הבנתי מה עשיתי פה ונגמר הסיפור. אז מה השאלה? האם זאת המתודה? מה המתודה? אתה רוצה להבין את הסיפור? אני רוצה לעזור לעצמי, זה לא עוזר לי, זה נגמר. אין בעיה, בוא נתחיל מהתחלה. בוא נסביר את השאלה. הוא אומר, בסופו של דבר, מה קרה? הוא שאל שאלה. הוא נשאר עם השאלה,
הבעיה נשארה, לא מבולבל. אז מה עשינו פה? זה כמו לדוגמה, נגיד אתה בא לאיזה מישהו, אתה אומר לו, מה אני צריך לעשות נגיד כדי שיהיה לי טוב, ואז הוא אומר לך, אתה צריך להקשיב לאלוהים. אתה מתחיל לשאול את השאלות על אלוהים וזה, ואז הוא מתחיל לסבך אותך עם איזה תיאוריות, עם איזה רעיונות. זה גם לא פתר את השאלה, וגם עכשיו סיבך אותך עם עוד שאלות. אומר, שבסוף עוד יותר גרוע מזה, עוד אני עוד אמרתי לך, תקשיב, בסוף אתה צריך לא לדעת כלום. אז אתה אומר, הנה, אני מבולבל, אומר לי שצריך לא לדעת כלום, לא לדעת, זה קשור המילים, לא לדעת זה. אז אולי השיטה בסוף זה לשגע אותי שאני לא יודע מה אני רוצה, וזהו. נכון? לא, אז זה לא הכוונה. אני אסביר עוד פעם, תסתגל. אתה רוצה רצון. אתה, בוא נתחיל מהעובדות. עובדה, רע לך. אתה מרגיש שרע לך, זה עובדה. נכון? אז אתה מנתח, שואל את עצמך, למה רע לי? כי אני לא מספיק אוהב את עצמי. עד כאן תמים. למה רע לי? כי אני לא אוהב את עצמי, נכון? אז אתה מנסה לפתור את זה בדרכים הבנאליות של תאהב את עצמי, אני אוהב את עצמי, אני אמין בעצמי, אבל השיטות האלה לא עובדות לך, ואז אתה אומר, אני עכשיו צריך פתרון יותר טוב. עד כאן זה גם נכון? עכשיו, היה חשוב לציין שניסית את השיטות הבנאליות שלא עבדו. יפה. אז אתה אומר, אני עכשיו צריך רוצה לפתור את זה, ואז אתה בא אליי ואני אומר לך, תקשיב, אתה רוצה באמת פתרון? אוקיי, בוא ננסה להבין מה זה אומר, אני רוצה לאהוב את עצמי. נגיד, מה זה אומר? אנחנו מתחילים להיכנס לעומק. עכשיו, האמת היא שהדברים האלה הם מסובכים, באופן יחסי, וגם הם לא בהכרח מסובכים כמו שמעולם לא חשבת עליהם. כאילו, מתי פעם עצרת לחשוב מה זה אני ומה זה עצמי, או איך בדיוק אני מזיז את האצבע כשהמוח אומר לה לזוז? לא, לא חשבת על זה, זה לא משהו שאתה אחרי עשרות שנים, אתה עשרות שנים אומר אני רוצה לאכול, ולא בדקת רגע, מה, איך רציתי, מי אמר שזה אני בכלל, נכון? ואז אתה מתחיל לחשוב על זה, והשאלות שאתה שואל על זה הן לא כל כך ברורות לך. רגע, מה בדיוק שאלתי פה, מה בדיוק הייתה השאלה, מה בדיוק הייתה התשובה, לא ברור. אז האמת היא שהאוטפוט הראשוני שלך הוא להיות מבולבל, וגם יש לך פה כל מיני שאלות, לא ברור מה השאלות, לא ברור מה התשובות, לא ברור איך התשובות קידמו אותך, ובסוף גם אתה נתקע עם כל הברדק הזה, וגם בסוף נשארת עם הבעיה המקורית, זה לא פתר גם שום בעיה, נכון? והאמת היא שזה נכון. אבל, ואני אמרתי שבסוף אתה צריך לא לדעת כלום או משהו כזה, אבל למה אני התכוונתי? לא התכוונתי לזה שאתה פשוט לא יודע, יש לך מלא שאלות ואתה לא מבין מה קורה לך. לא, לא כזה. אני טוען טענה אחרת. אני אומר, כשאתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב, נגיד רע לי, המחשבה הזאת רע לי, יש לה ממשות עבורך. אתה חווה את זה כמשהו ממשי, זה נכון? אם עכשיו אני אמציא מילה בסינית, בוא נגיד אביא איזה משהו, נגיד... אני אביא לך משהו נגיד, בוא נביא איזה משהו בסינית. בוא נביא לך משהו בסינית, אין לך, כן? אני אביא לך משהו, תגיד לי מה אתה מרגיש שאני אומר, תסתכל. לשון הרע של העולם מזיק ופוגם את הענווה. זה אומר לך משהו המשפט הזה? שאלתי אם אתה חווה חוויה כשאני אומר את המשפט הזה, אתה חווה איזה תחושה? כן. אוקיי, הלאה. מי שרוצה כבוד הוא שותה. אומר לך משהו, אתה כאילו הוכחה שזה רגש כשאני קורא את המשפט הזה? כן. למה? כי הוא שומע משפט, ואז יש לו איזו חוויה שמתעוררת בו, נכון? עכשיו, רציצה דמיית בביוטה, היכה נפק רוחה. זה אומר לך משהו? משפט בסינית? נכון, הלאה, עוד משפט בסינית, נביא לך משפט אחר בסינית. תראה, מה הפירוש של רציצה דמיית בביוטה, היכה נפק רוחה, מה זה אומר? אפרוח שמת בביצה שלו, מאיפה יוצאת הרוח שלו? כאילו, אם הוא חי והוא מוקף בביצה, איך יוצאת הרוח? זה הפירוש. עכשיו זה אומר לך משהו? לא, עכשיו זה אומר לך משהו. אני אומר לך משפט בסינית. בראשית דה מאמר ברא חצי מאמר, דה עדן הילאה, עדן תתאה, חוכמה הילאה, חוכמה תתאה, ובן. זה אומר לך משהו? לא. לא, יפה. עכשיו, מה זה אומר בעצם? מה זה אומר? זה אומר שכשרץ עליך המחשבה בראש, אם היא ממשית עבורך, התחושה של רע לי היא ממשית, נכון? זה אומר שיש עבורך משמעות למילים רע לי. כאילו, אתה יכול להגיד על זה משהו, אתה יכול להביא, אתה מביא, זה אומר לך משהו המילים האלה, זה נכון? יפה, עכשיו שאני שואל אותך, למה רע לך? אתה אומר, כי אני רוצה לאהוב את עצמי. זה אומר שהמילים האלה אומרות לך משהו, נכון? עכשיו, אני טוען, טענה, אני טוען, שהיא גם קצת לא הגיונית,
כי בפעם הקודמת הסברנו שהיא קצת רגנית, אני טוען שהמילים האלה אומרות לך משהו בגלל שלא ניסית להבין מה זה אומר. אני טוען שאם אתה, אם אתה תתבונן, תנסה להבין מה זה אומר רע לי, יש לי, רצון שלי, אם אתה תנסה להבין את זה לעומק, הרעיונות יאבדו את המשמעות של עבורך. אני לא אומר, אני לא אומר שאתה פשוט יהיה לך מלא שאלות ואתה לא תבין את השאלות ואתה לא תבין את התשובות. לא, אני לא אומר את זה. אני אומר שאם אתה תבין את השאלות ותבין את התשובות ותבין את השאלות על התשובות ותבין את זה, אז כשהמוח שלך יגיד לך, רע לי, אני רוצה לאהוב את עצמי, אתה לא תבין מה הוא אומר. בדיוק כמו שלא הבנת מה זה רציצה דמיית, אתה מבין אותי? את המחשבה שרץ אליך פה, הפרוסס הזה שאומר לך, פקודה, רע לי, אני רוצה לאהוב את עצמי, אתה לא תבין מה זה אומר. זה לא שיהיה לך על זה שאלות, או שאתה תהיה מבולבל או משהו, לא, לא, זה לא המטרה. המטרה היא שכאשר, זה כמו נגיד בן אדם דתי, בוא לא ניתן דוגמה בן אדם דתי, נגיד מישהו שאומר לך, תקשיב, אני אתמול ראיתי פיל, זה אומר לך משהו? אוקיי, ראיתי אתמול מחט, זה אומר לך משהו? אוקיי, ראיתי אתמול פיל גדול בתוך מחט קטנה, זה אומר לך משהו? עכשיו תסתכל, זה אומר לך משהו, ראיתי אתמול פיל גדול בתוך מחט קטנה, זה אומר משהו, אבל כשאתה מנסה להבין מה זה אומר, אתה לא מבין מה זה אומר, אני לא הבנתי מה זה אומר, למרות שזה נשמע הגיוני, אבל לא הבנתי מה זה אומר, נכון? או נגיד מישהו שאומר לך, הכל מאלוהים, אבל אתה יכול לבחור מה אתה רוצה לעשות. אוקיי, זה נשאר מאוד הגיוני, כל מאלוהים, אוקיי, הגיוני, אני יכול לבחור מה אני רוצה, זה הגיוני. אבל כשאתה מנסה להבין את זה בבת אחת, זה לא נתפס, רגע, לא הבנתי, הכל מאלוהים, אבל אני מחליט, לא הבנתי בדיוק את המשפט הזה, אתה מנסה להבין אותו, הוא מאבד את המשמעות שלו. אז אני טוען שהמשפט רע לי, לא טוב לי, קשה לי, אכלו לי, שתו לי, אני אוהב את עצמי, לא אוהב את עצמי, כל הקשקושים האלה, המשמעות שלהם נובעת, הסיבה שאתה חווה את זה, זה כי אתה מבין את זה, ואתה מבין את זה כי אתה לא מנסה להבין את זה. אם אתה תנסה להבין את זה, אתה תראה שזה לא הגיוני. זה כמו שמישהו אומר, נגיד, אלוהים עשה את הכל והוא עושה רק טוב. אתה אומר, רגע, אדוני, אבל זה לא הגיוני. הוא אומר, חלל, לא, זה הגיוני. אבל, בוא תחשוב, תראה, זה לא הגיוני. כאילו, אם אתה תנסה להבין את זה, אתה לא תבין את זה. זה לא הגיוני, או כן, יאבד את המשמעות של זה אותו דבר. גם מה שבא לך, שניהם ביחד. זה לא אותו דבר. אז לא יהיה הגיוני. בסדר? מה עדיף לך? מה יותר יאבד את המשמעות? זה יאבד את המשמעות, כי זה לא יגיד לך כלום. לא, אתה לא תבין מה זה אומר. כל דבר שאני אקח, גם אני אקח שולחן ואני אשאל עליו יותר מדי, אני לא יודע מה זה שולחן. לא, אתה לא נכון, אתה יודע מה זה שולחן. שנייה, תתרכז. אם אתה עכשיו תשאל מה זה שולחן, נגיד, אוקיי? אז אתה אולי לא תדע להגדיר פילוסופית מה זה שולחן. נכון? תשאל מה זה שולחן, לא יודע להגדיר פילוסופית, אבל אתה עדיין מחזיק את השולחן. את אומרת, זה שאני מחזיק משהו ביד, זה ממשי. אני יכול לפרק, מה זה אני, מה זה שולחן, ואני לא יצא מזה, זה כלומר, אני לא אומר כלום. עוד פעם, אם אתה שואל את זה כשאלה פילוסופית, שאלה פילוסופית, תגיד לי, מה זה אצבע? מה זה אצבע? לא יודע, בוא ננתח, נחקור, לא יודע, אין לי מושג מה זה אצבע. אבל החוויה של האצבע היא עדיין ממשית עבורך, נכון? אתה עדיין נוגע באצבע, זה ממשי. אני לא מדבר על שאלה פילוסופית, אני אומר שאתה חווה חוויה. החוויה שאתה חווה, אתה מודע לחוויה, נכון? אתה לא חווה חוויה ואתה לא מודע לחוויה. אם נגיד כואב לך ואתה לא יודע שכואב לך, יש דבר כזה? יש תהליך מחשבתי ותהליך רגשי, זה אתה מסכים איתי? כאילו יש מה אתה מרגיש, יש מה אתה חושב על מה שאתה מרגיש, יש איזה מחשבה. נגיד לדוגמה, רע לך ואז אתה אומר, אוקיי, אני בחרדה, לא, זה לא חרדה, לא, זה לחץ, לא, זה לא לחץ, זה טראומה. יש לך כאילו פרוסס שמנתח מילולית רעיונית, את הרגש, זה נכון? אז אני טוען שצריך להבין את זה, להבין, אני רוצה להבין מה קורה פה. או כשאתה תנסה להבין את זה, אז אתה לא תבין את זה, אבל אתה, זה לא שאתה תהיה לך את הרעיון ויהיה לך שאלות עליו, אתה בסוף לא תבין אותו בכלל. זאת אומרת שכשהמוח יגיד לך רע לי, אתה לא תרגיש את זה, אתה לא תבין את זה, או אתה גם לא תבין את זה. אוקיי, קודם כל הבנת מה אני לא מתכוון? מה אני לא מתכוון? אתה לא מתכוון לקטע של לבלבל, כאילו שמאוד דיסאינפורמציה או משחקי מילים, או זה שאלות פרדוקסליות. אוקיי, האם אבל זה נכון שזה קורה טוב שקורה את התופעה הזאת? איזה תופעה? של להתבלבל. כן.
היא קוראת. אני לא מתכחש לכך שהיא קוראת. אבל למה אני מתכוון? אתה מתכוון ש... אתה טוען שהחוויות האלה מבוססות על חוסר הבנה של התהליכים בעצם, על הנחות יסוד שלא מבוררות. ושאם נבדוק את הנחות יסוד, אז זה החוויה תתפרק. עכשיו בוא ניתן דוגמה נגיד. מה, כן, מה זה אומר החווה תתפרק? מה יקרה בסוף? מה אני טוען? או לפני הסוף? מה יקרה? שאני לא אבין מה הכוונה. שמי יגיד לך אתה לא תבין? המוח. נכון, כשאתה תחשוב על משהו, אתה לא תבין מה זה אומר, ואז יכול להיות לך רע מזה? תראה, בשביל לפחד במשהו, אתה צריך להבין מה זה אומר, זה נכון? נגיד ילד קטן, תגיד לו, אתה מפחד ממחבל, הוא לא יודע מה זה מחבל, זה לא אומר לו כלום, נכון? צריך להסביר לו זה וזה וזה מחבל, נכון? צריך לעשות איזה פרוסס שיגרום לך להבין למה אתה מפחד. עכשיו, האם אתה מסכים איתי שיכול, בוא ניתן דוגמה, נגיד מישהו אומר, מישהו אומר, אני מפחד שפתאום יקפוץ על הארנב מהרצפה. מישהו אומר את זה. איך אתה, מתוך הבלטה תצא ארנב ויקפוץ עליי. יש בן אדם, מה הוא מפחד שיצא לו פתאום ארנב מתוך האצבע? משהו, לא משנה, זה מה שהוא מפחד. זה מה שהוא אומר, אני מפחד מזה. מה אתה עושה? זה הפחד שלו. איך אתה פותר את זה? איך פותרים את זה? אז זה לא לחשוב בגלל. לא, שנייה, מה זה תחשב בגלל? מה תגיד לו? מה תגיד לו? הוא אומר, אני מפחד שיצא ארנב עכשיו מהאצבע שלו ויקפוץ עליי. למה אתה חושב את זה? לא יודע, זה מה שאני מפחד. אתה יודע למה אני חושב את זה? אני שואל אותך למה אני חושב את זה. הוא אומר, גם אני לא יודע למה אני חושב את זה. יש לך סיבה לחשוב את זה? לא יודע. ראית פעם דבר כזה? לא יודע, אני מפחד, אולי זה יקרה איתי בקוסם מארץ רוץ, זה קרה כזה דבר. יש הרבה פגישות, הרבה שיטות, כאילו, לא, לא, אז בוא, הנה, אני מסביר לך את הבעיה, אז מה, איך פותרים לזה? סביר, דברים, גם לא לנסות לבדוק אם זה אפשרי שזה יקרה. שתי דברים, גם אם זה לבדוק אם זה אפשרי שזה יקרה. איך, מה, איך, מה תגיד לו? איך זה יכול לקרות? נשאל אותו, זה יכול לקרות דבר כזה. הוא לא יודע, הוא אומר, גם אני לא יודע, אני מפחד שזה יקרה. בוא נבדוק מה האמת, אולי באמת זה יקרה. נכון, בוא נבדוק, נו, איך נבדוק? האם יכול להיות שיקפוץ לך עכשיו ארנב? יכול להיות, אתה יכול להוכיח שלא. אתה יודע שלא. אתה יודע שלא. לא, אני לא יודע שלא. אז זה אומר, זה יכול להיות, אני מפחד שזה יקרה. בוא נבדוק איך אתה יודע שקופץ ארנב. אני מבין שאתה מפחד, זה בסדר. איך אני יודע שהוא קופץ? כשהוא קופץ אני יודע. הוא נושך אותי. ראיתי פעם, כן. איפה ראית? ראיתי אתמול שם, הנה. ראיתי ארנב קופץ שם, הלאה. ראיתי אריה קופץ, הנה יש פה אריה קופץ. עכשיו אני מפחד שאריה יבוא גם משם, מאחורי הקימה השמיים ירד על האריה, זה מה אני מפחד. טוב, אז אני אסביר איך אני פותר את זה, בסדר? אז אני מנסה להבין ממה הוא מפחד. הוא אומר, אני מפחד שיקפוץ על האריה מהאצבע, יוצא מהאצבע, אני אומר, אתה רואה את האריה, אתה רואה את האצבע, אני מפחד שמתוך האצבע הזאת יצא אריה. מה עושים? אז אומרים לו, אני מבקש שתסביר לי מה אתה מפחד. מה אתה מפחד, אוקיי? אז הוא אומר, אני מפחד שיצא אריה מהאצבע ויטרוף אותי. לא, לא, בוא תסביר לי בדיוק בדיוק מה, לא בערך, אני רוצה תגדיר בדיוק מה בדיוק אתה מפחד, איפה בדיוק, מה זה אומר אריה, תסביר לי. רוצה לא במילים, לא בזה, תסביר לי בדיוק איפה אריה, מה זה אומר אריה. אתה מתכוון זה, אריה הזה, ואז הוא הולך, אומר, הנה זה אריה, אמר לו, בוא נראה, הנה זה אריה. אבי אריה, אתה רואה? זה, כזה גדול, 3 מטר אריה. או זה, מה אתה מפחד שיקרה? שמאיפה הוא יבוא? אתה רוצה שהוא יטרוף אותך? לא. גם אני לא רוצה שהוא יטרוף אותך, כאן אנחנו מסכימים. הלאה. עכשיו, מה אתה מפחד שיקרה? אבל אני מפחד שהוא יבוא מהאצבע. מה זה אומר מהאצבע? איזה אצבע? מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? תסביר לי. הוא אומר, הנה, זה אצבע. איפה האצבע? רגע, זה? זה גם אצבע? זה לא אצבע? בוא תסביר בדיוק. אוקיי, אז הבנו, זה נקרא האצבע, זה נקרא אריה. עכשיו, אתה אומר, אני מפחד שיצא אריה מה האצבע? מה אתה מתכוון יצא אריה מהאצבע? תסביר לי. תסביר לי, מה זה אומר יצא? מאיפה יצא? איך יצא? מה יצא? מי יצא? אז הוא מבין שזה לא הגיוני, כי הוא לא מבין מה הוא אמר קודם. הוא ראה אצבע, ראה לכלוך יצא מהאצבע, ראה אריה, אמר אני נכון שלא רוצה אריה, נכון שמהאצבע יצא טיפה דם, אז הנה יצא דם, יש אריה, דם יצא במקום הדם, יצא אריה, אז אולי אריה יטרוף אותי. יכול להיות. אתה רוצה לספר לך שהוא ראה סרט בדיוני שמתוך אצבע יוצא אריה. נגיד לו, בוא נבין, נכון, אתה צודק, זה שראינו את זה בסרט, זה עובדה. כן.
עכשיו בוא תסביר לי איך זה קרה בסרט, בוא ננסה להבין ביחד, תסביר, הנה בוא נראה, תסביר לי איך, אז איך זה קרה בסרט באמת? לא יודע. אז בוא נחשב ביחד, בוא נבין, בוא נלך לסרט, נבדוק, נראה, בוא נלך עכשיו לסרט, נראה איך זה קרה, בוא נראה, האם באמת זה היה הרי כזה, הרי היה גדול, הרי היה קטן, בוא נבדוק. עכשיו מה אני מסביר? איך אתה יודע שלא יכול לצאת הרי עם האצבע? כי זה לא הגיוני. מה קשור אריה לאצבע, נכון? עכשיו, איך אתה יודע זה לא הגיוני? כי אתה מבין מה זה אריה, מבין מה זה אצבע, זה לא מתחבר לך ביחד. זאת אומרת, כדי להסביר שזה לא הגיוני, אתה צריך להבין מה זה. כשאתה מבין מה זה, אתה אומר, זה לא הגיוני לפחד מזה. זאת אומרת, אם אתה לא מבין מה זה, מישהו אומר, אני מפחד שיבוא שד יטרוף אותי. הוא אומר, אוקיי, מבין, מה זה אומר, מה הכוונה, איזה שד, מה זה שד, תסביר לי. הוא אומר, זה לא הגיוני, זה לא מפחד. כי המושג, אני מפחד שהשם יטרוף אותי, מאבד את המשמעות. כמו שמישהו אמר לי, אני מפחד שאני ארגיש רע לנצח. כשהוא חושב את זה, הוא מבין, אי אפשר להרגיש אבל רע לנצח. אני לא יכול לפחד מזה. זאת אומרת שהמשפט נשאר בחלל, המשפט שאומר, אני מפחד, המשפט עצמו כמלל נשאר. אבל המשמעות שלו מאבדת משמעות, ואיך המשמעות איבדה משמעות? כי אמרת, אני רוצה להבין בדיוק מה זה אומר. וכשניסית להבין בדיוק מה זה אומר, ראית שזה לא אומר כלום. אז אני טוען שאם אתה תיקח את המחשבה שאומרת רע לי, טוב לי, יכלו לי, שתו לי, אתה תבדוק אותה, אתה תראה שזה לא אומר כלום, למרות שזה נראה לך מה זה הגיוני. מה זאת אומרת? רע לי כי המציאות נגד רצוני, זה הגיוני לגמרי המשפט הזה, נכון? נשמע הגיוני לחלוטין. אם תבדוק, לא תבין מה זה אומר, לא הבנתי בכלל מה זה אומר. לא בגלל שתגיד יש לי שאלות. לא, לא, זה לא נשמע הגיוני המשפט הזה. אין בזה שום היגיון. אבל אמרתי, לא בגלל שיש לך מלא שאלות, אלא בגלל שהמשפט עצמו לא נשמע הגיוני, זה לא הגיוני. איך יכול להיות בכלל? זה לא... למה זה לא הגיוני? אולי זה כן הגיוני ואני רק לא יודע מה התשובה. יכול להיות. כלומר שאני אחור בזה הרבה ואני לא יודע מה התשובה, אבל זה כן הגיוני. יכול להיות. אתה כאילו אחרי שגילית שזה לא הגיוני, אז אתה ממליץ לי לעשות את זה. אני מתכוון להגיד שאני תומך לדעת שגיליתי, אולי לא גיליתי. לא, אני לא יודע, אבל זה מה שאתה טוען. אני טענתי שגיליתי? אתה טוען שאם אני זה, אני לא אבין בגלל שזה לא נכון. כן, אני טוען את זה. יפה, אז על בסיס זה אני צריך ללכת לעשות את החקירה. ממש לא. ממש לא. אז למה האינטרס שלי אז לעשות זה אם אני כן חושב שזה... מה האינטרס שלך? אין לך אינטרס, אני לא יודע. לא, שנייה, לא, בוא נגיד, האינטרס שלי זה לפתור את הבעיה שלי ו... אתה רוצה לפתור את הבעיה שלך, זה עובדה. כן, אבל אני... שנייה, זה שאתה רוצה לפתור את הבעיה שלך, זה עובדה. כן. אני טוען טענה. מה אני טוען? אני טוען, תקשיב, אם אתה תחקור מה זה אומר רע לי, המושג הזה יאבד את המשמעות שלו, זאת טענה, נכון? כן. זה טענה. אולי נכונה, אולי לא נכונה. יכול להיות שלא נכון. למה יאבד את המשמעות? כי זה לא נכון. כי זה מה שאתה טוען. אתה תראה שאתה לא מבין מה זה אומר. זה לא יהיה לך הגיוני המשפט הזה. אתה לא תמצא בו שום היגיון. והחוויה עצמה היא... אתה לא תמצא שום היגיון ולחשוב רע לי. אין בזה שום היגיון במחשבה הזאת. אין בזה טיפה אחת של היגיון. אין שום אפשרות שזה יהיה הגיוני. לא שזה לא הגיוני. זה כאילו, זה לא שיש איזה... טוב, תראה. יש בזה איזה היגיון, אבל זה גם לא הגיוני. לא, לא. אין בזה שום היגיון. לא שזה לא הגיוני, אין בזה היגיון בכלל. אין בזה טיפה אחת של היגיון. אתה מבין את ההבדל? לא קשור להיגיון. אבל יש משהו שאתה אומר, תראה, זה הגיוני, נגיד, שאני אפחד מאריה. זה הגיוני שיש אצבע. אבל זה לא הגיוני שאריה יצא מהאצבע. אבל יש היגיון שיש אריה, יש היגיון שיש אצבע, יש היגיון שאם אריה יוצא מהאצבע הייתי מפחד, יש היגיון, אבל לא הגיוני שאריה יוצא מהאצבע, זה לא הגיוני, נכון? אני אומר שאם אתה תחקור מה זה אומר לי, אתה לא תמצא שום היגיון משום סוג שום במחשבה הזאת. הבנת אותי? כן, הבנתי שזאת הטענה שלך. אני יכול גם להוכיח את זה על הנייר, אבל לא אוכל את זה על הנייר. אז כרגע, לא. מה? זה מעניין. זה מעניין, אתה יודע כמה פעמים הסברנו את זה? על הנייר, מעניין. כן, כן. לא, לא, תמשיך. אני פשוט חושב על זה שאני... תגיד, מה, לא מבין את ההיגיון בזה, איזה היגיון יש בזה? לפעמים אני מנתח... למה שהמצרים יבואו לך, נכון? אתה מכיר את המשפט הזה? אתה לא מכיר את המשפט הזה? אתה באמת לא מכיר? אני שואל. לא, לא מכיר. עכשיו בוא נכון מכיר לך. מישהו, כולם מכירים, נכון? זה משפט? לא. בגבעת חלפון אינה עונה, שהוא אומר לו, מה אתה עושה אם המצרים באים לפה? אז הוא אומר, אני לא מבין איזה היגיון שהמצרים יבואו לרוב החור הזה. אומר לו, נניח שהם באים לפה. אבל הוא אומר, אני לא מבין איזה היגיון השם יבוא לפה, מה השם מחפש פה? כן, אז תמשיך. נכון, זו דוגמה טובה. אבל לא, נניח שם עבר, אז הוא אומר, נניח שעשיתי את מה שצריך. לא, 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 סתם, זה, אוקיי, תמשיך, לא, זה לא הייתה דוגמה טובה, כי אני אומר שאתה לא תמצא שום היגיון. זה טענה.
שיכול להיות שהיא נכונה, יכול להיות שהיא לא נכונה. אני אומר, נגיד, בנושא של קוד, שאני מחפש באג, בקוד, יש לי איזה באג, ואני עובר לשורות והכל הגיוני. בוא, אני רוצה לתת לך עוד פרספקטיבה, חכה שנייה אחת. יש הרבה אנשים שטוענים טענה, והם רוצים שתאמין בהם בשביל שתשיג את הטענה. נכון? נגיד, אני, את הפתרון שלך לכל הבעות בחיים, שאתה תתקרב לאלוהים, בשביל שתתקרב לאלוהים, אתה צריך להאמין בי או משהו כזה, נכון? יש לוגיקה כזאת, נכון? מה אתה צריך לעשות שיהיה לך טוב? להתקרב לאלוהים. בשביל להתקרב לאלוהים, אתה חייב לעבור דרכי. שמעת פעם את הטענה הזאת? כל התנ"ך בנו על זה. אתה חייב את משה רבנו, שמשה רבנו יגיד לך מה אלוהים אמר, וככה ממשיך עד עצם היום הזה. אתה רוצה להצליח בחיים, אתה צריך מנטור, כל מיני קשקושים. אתה צריך להבין משהו, שאם הטענה שלי נכונה, אז לי אין שום משמעות. אתה צריך להבין את זה, שהטענה שאני טוען, היא גורמת לכך שאני אהיה חסר משמעות. אתה? אני והוא וכולם. עוד פעם, אתה צריך להבין, יש מישהו שאומר לך, אתה צריך להגיע לאידיאל שלך, דרכי. אז הוא מבקש ממך להאמין לו, ואז הוא צובר כוח, באמצעות זה שאתה מאמין לו, אתה רודף אחרי אידיאל, והוא צובר כוח, כי אתה צריך לעבור דרכו להגיע לאידיאל, בסדר? עכשיו, אולי גם אני עושה את זה, אבל אני רוצה שתשים לב למשהו מסוים. האידיאל שאני מנסה למכור לך, הוא ההפך מלתת לי משמעות. למה? כי כאשר אתה לא תהיה משמעות עבורך למילה רע לי, בטוח שלא תהיה משמעות עבורך למילה אליעד, או אליעד עזר לי, או אליעד נתן לי, או כל משמעות שאתה נותן לי, או לא נותן לי, אין איזה שום משמעות יותר. כי אפילו רע לי אין איזה משמעות, אז אליעד יש איזה משמעות. אומר, את האידיאל, אני מסביר לו, מבחינת אומר, מה האינטרס שאני אמין לך? אני מסביר לו שזה גם לא שבסוף אני מרוויח מזה משהו. אולי באמצע אני מרוויח משהו, אולי, אבל הרעיון, כי אני מוכר לך רעיון שהופך אותי למיותר. אתה מבין, זה לא, תקשיב לצדיקים ועשית ככל אשר רוח אמרך, ואז בעולם הבא תקבל פרס. לא, לא, זה אני אומר, המוצר שאני מוכר לך הוא שלי לא תהיה יותר משמעות עבורך. אוקיי. אתה יודע מה אמרתי עכשיו? כן. אולי יש לי אינטרס, אבל... שאמרתי את זה לא התכוונתי... אני לא, אני רציתי להוסיף את זה גם כן. בסדר, הבנתי. מה הבנת אתה? מה הבנת? לפני שתמשיך, מה הבנת? שזה חסר משמעות לגביך, כאילו, הטענה שלך. מה חסר משמעות? שאם מה שאתה אומר נכון, אז זה מוציא אותך מהמשוואה בכלל. נכון, אתה צריך להבין את זה, שאני מוכר לך רעיון שהופך אותי לחסר משמעות. תודה רבה. לא רק אותך, אבל את הכל גם. את הכל, נכון. בוא נגיד, הוא לא יוכל יותר... תיאורטית הוא יוכל להעריך אותי גם אחר כך, אם הוא יחזור לשכל שלו, אבל בשכל הפנימי שלו הוא יחשב שהוא אלוהים, אז מה הוא בדיוק מעריך אותי אם הוא אלוהים, כאילו, זה לא... כן, הלאה, תמשיך. הוא ברא אותי, אז הוא יעריך אותי. כאילו, אני אומר, מהפרספקטיבה שלי, איפה שאני נמצא, מה, אני אמור להחזיק את ההנחת יסוד, או את ההיפותזה הזאת, שכל המודל שלי לא נכון ולחפש אותה? לא, ברור שלא. אז זה כאילו... ברור שלא. שמה שצריך להגיד קודם... כן, זה לא, אבל אתה לא אמור להניח שמה שאני אומר זה נכון ולחפש הוכחות, ברור שלא. זה גם לא יעבוד לך. אבל רק ככה אני יכול לשאול את השאלות האלה. למה? למה שאני אשאל את השאלות האלה דווקא, שאני אנסה להפחיל? אני אשאל, תשאל משהו אחר. בזכותך, תחפש, יש עוד שיטות. לא, אבל זה שאפשר, אני יכול להפחיל. כל השיחה שלנו התחילה בזה שאמרתי שניסית שיטות אחרות והם לא עבדו, נכון? למה זה חשוב לציין את זה? כי אם יש שיטות אחרות, נעשה אותן. ומה האמת? תכלס, אתה מנסה גם שיטות אחרות, אתה לא... לוקח את מה שאני אומר ויושב על זה יום ולילה, נכון? אתה יום ולילה יושב על זה, לא, אתה מנסה עוד שיטות, עוד רעיונות, זה בסדר. והם גם עוזרים ברמה מסוימת. אני רק אומר לך מה בסוף יקרה אם תתקע. לא. אנחנו מחפשים איזה פתרון גדול, וזה בסוף הפתרון. טוב, זה נראה לי בהגבלה, נגיד אני מסתכל על בהגבלה לחפש באג בקוד, יש באג? אתה עובר על שורות קוד? אין באג בקוד, יש תוכנה שלא עובדת ואתה מניח שזה בגלל באג ואתה מחפש אותו. נכון. זה נכון. כמו שאתה רוצה שזה יעבוד, ולא הגיוני. אתה עובר לפי השורות, אתה אומר, הכל הגיוני, אז אתה מוצא איזה סימן אחד קטן שספסת, אתה אומר, אז זאת הייתה בעיה, ואז פותר בדרך כלל את הקוד. עכשיו, בבעיה הנוכחית, מחפש את הסימן הזה, עובר על הקוד, עובר על הקוד. לא, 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 רגע, חכה, שנייה, מה קרה? איך אתה הגעת לזה בכלל? מה, דימוי לא דומה דבר לדבר? למה לא דומה? חכה, בוא נדבר על תוכנה, בנית תוכנה. מה זאת אומרת אתה מחפש באג? איך אתה מחפש באג? מה זאת אומרת בכלל?
בא עם כוונה תקלה. מה זה אומר אתה מחפש תקלה? יש תקלה או התנהגות מסוימת, מה זה משנה? לא, לא, לא. אבל אתה תבין, אתה מבין. כשאתה כותב קוד, יכולה להיות לך תקלה ודאית, קודם כל יש סוג של תקלה ודאית. מה זה אומר לדוגמה? נגיד אתה מנסה לקמפל את הקוד, והוא אומר לך לא ניתן לקמפל, איפשהו שכחת פסיק. אז אתה יודע בוודאות של 100% שאיפשהו אין פסיק. אין אפשרות שיש פסיק. משהו חסר פסיק, הוא גם אומר לך חסר פסיק. עכשיו אני מתחפש איפה חסר את הפסיק. תקשיב, שנייה, אתה פה? אפשר כבר לעצור פה, זה כבר מתאים. לא, חכה, אני מסביר לך על סוגים של דיבאגים, מה אכפת לך? אני אשכח, אני אשכח את העניין. אתה, איך תשכח, תרשום, מה תשכח, מה אתה לא מרוכז? אז תעצור רגע שאני ארשום. תכף נמצא את האנלוגיה למצוא את הבאג אצלך, אל תדאג, אני לא נזכור את זה. תסתכל, אתה צריך להבין את הסיפור. תראה, כשאתה כותב קוד, הוא אומר לך, נגיד, variable not defined, נגיד, המשתנה לא הוגדר, אז אתה יודע שיש איזה משתנה שלא הוגדר, מי אם אנחנו לא יודעים מה, הוא צריך לחפש אותו עד שנמצא אותו, בסדר? אז אתה יודע בוודאות שיש תקלה, אתה יודע, מסוג התקלה, אני צריך למצוא אותה. לעומת זאת, כשיש מצב שאתה כותב קוד, וזה לא עובד לך כמו שציפית, זה לא בהכרח באג, זה לא באג. אתה אומר, רציתי שזה יקרה, נראה לי שתכננתי נכון, אולי לא כתבתי את הקוד נכון, זה לא באג. רגע, שנייה, זה הבנת? כן. אתה אומר, אולי יש לי טעות לוגית בצורה שכתבתי, זה יפה. עכשיו, פה, מה קורה? אתה רוצה להרגיש טוב, רע לך, אתה לא מחפש באג, כי אתה לא בטוח שיש באג, אתה לא, אף אחד לא אמר לך שכתבת את הקוד לא נכון. אתה אומר, בוא ניכנס לסורס קוד, להבין איך הוא בנוי כדי לראות... מי שאחר כתב אותו, נגיד. נכון, אתה כתבת את הקוד של עצמך? לא. לא שזכור לך. יפה. אתה אומר, בוא נקרא את הקוד, יש פה תוכנה, אנחנו רוצים שהיא תגיע לאוטפוט אחר. אז בוא ננסה להבין מי כתב, איך כתבו את זה, כדי לראות. האם יש באג, האם ניתן לשפר את הפונקציות, אולי ניתן לשכתב חלק מהקוד, אבל לא בטוח שיש באג, אולי אין באג. אולי באמת שאתה תקרא את הקוד, תגיד, נכון, וואלה, אין אפשרות, זה הקוד. אולי יש, לא יודע מה תגיע, זה לא לחפש באג. תבין אותי? כי זה לא גם לחפש תקלה. אתה פשוט לא מרוצה מהאוטפוט. נכון, אבל מה שאתה אומר בסוף... לא הבנת מה? כן. מה הבנת להסביר? למה זה לא דומה? אני לא מסביר כל זה. למה זה לא דומה? אבל זה... אין את זה, מתחלתי על זה, אם אתה אומר באג או התנהגות של תוכנה, מה זה משנה? גם באג זה... לא, באג זה תקלה. לא, יש מצב ש... גם ההתנהגות של תוכנה זה תקלה בעיני המתבונן, מה זה משנה? לא, זה לא נכון. מההתחלה, עוד פעם, מההתחלה. לא, אני הבנתי, לא צריך מההתחלה. אבל מה הבנת? הבנתי שאתה מבדיל בין באג שאתה חושב שיש הבדל או שאין הבדל, מה אתה חושב? שיש הבדל או שאין הבדל? תלוי מה אתה מבדיל. אז מה ההבדל בין לחפש באג בתוכנה לבין לחפש את הבאג שלך? יש משפט שאומר, אם יש באג זה יכול להיות גם פיצ'ר, בדיחה כזאת. נהפוך את זה לפיצ'ר. בדיוק. תשלם המון כסף, נבנה לך עוד פיצ'ר. קיצור, אז בוא נתקדם. לא, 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 לא. אני אומר, נגיד יש התנהגות של תוכנה, בסדר, זה יש התנהגות? לא, עובדה היא שיש מוצר שמתנהג בצורה מסוימת, זו עובדה. כן. ואני מנסה לדבג אותו, ואז מה שאתה אומר... לא, זה לא נכון, אתה לא מבין את המושג. למה? אז אני מסביר לך שוב. יש לך תוכנה שמתנהגת בצורה מסוימת, עד כאן זו עובדה. אתה מוריד באינטרנט קוד של איזה משהו. אתה מריץ, אתה אומר, אני רוצה שבמקום בצבע כחול זה יהיה בצבע אדום. אתה לא מדבג את זה. אני כן, למה? לא, זה לא נקרא לדבג את זה. אז זה נקרא לעשות לזה reverse engineering. מה משנה? לא, שנייה, כי לחפש באג זה אומר לחפש תקלה. אין תקלה. אתה אומר, בוא נראה איך כתבו את זה, לראות אולי אפשר לשנות, אבל זה לא חיפור. אבל זה לא תקלה. אז תגיד שסתם ציינת. טרמינולוגיה, טרמינולוגיה. אתה תכף נראה אם זה היה סתם או לא סתם. לא. אבל מה שאתה אומר בעצם ב... מה שאתה אומר באנלוגיה שלך לגבי ההתנהגות הזאת של התוכנה, שבסוף אני מבין ש... אני טוען שאם תקרא את הקוד מקור... או שאני בכלל לא, כאילו ש... אתה מנסה להבין את האנלוגיה? כן. אתה רואה שנמצא לך האנלוגיה? אתה כאילו, אנחנו לא משנים כלום בקוד בעצם בסוף. אני אומר שאתה בסוף תראה שזה עובד בדיוק מה שרצית. אתה רק לא מרוכז. אני אומר לך, אם תבדוק את הקוד מקור, אז תראה, רגע, זה בדיוק מה שרציתי. מה, אני מבולבל על כל הראש. לא, זה לא משנה, אתה אומר שאני לא יבין שאני כאילו... לא, אני אמה התחלה, יש תוכנה. אתה מריץ אותה, ואתה מקבל תוצאות שאתה לא רוצה. אז אתה מתחיל ואומר, בוא נבדוק את הקוד. אבא, בוא נבדוק את הקוד. בסוף אתה מגלה, אתה אומר, אבל הקוד כתוב טוב. הקוד כתוב טוב, אוקיי, אז איך יוצא תוצאות כאלה? נכון.
אז אני אומר שבסוף אתה אומר, רגע, אבל מה, רגע, אני בטוח שבכלל יצאו תוצאות לא נכונות, אולי זה התוצאות שרציתי בכלל. ואתה אומר, רגע, זה תוצאות בכלל נכונות, הייתי בטוח שהתוצאות לא נכונות, חיפשתי את הבאג, אבל התוצאות נכונות. זה אומר ש...